אני איילת שנב, חזרתי מתאילנד, עשיתי 2 סדנאות בישול, אני באטרף על אוכל תאילנדי, היום אורז מוקפץ עם ירקות, הכי קל, הכי פשוט, הכי מהיר להכין והכי טעים בעולם. בשביל להצליח בהכנת המנה הזאת צריך להקפיד על כמה כללים. משתמשים באורז שבושל כבר והתקרר, עדיף אפילו באורז שבושל אתמול, ולערבב את האורז עם ידיים רטובות בשביל להפריד את הגרגרים, והכי חשוב זה הכנה מראש, כמו שדיברתי בסרטון הקודם. יצא מעולה. הדלקתי אתכם על אוכל תאילנדי? אז בואו לסדנה. אם אהבתם את הסרטון ותרצו לקבל ממני במתנה סדרת סרטונים, טיפים ומתכונים למטבח בריא, כנסו ללינק שמופיע מתחת לסרטון, והמתנה שלי בדרך אליכם. קפונקה! מנות. בם, טם, בם.